תגיד, מה היית לוקח איתך לאי בודד? את השלט של יס. שלט של יס? מה תעשה איתו? אם אני לא צופה ביס, אף אחד לא צופה. רוצים גם אתם ליהנות מטלוויזיה טובה יותר? הצטרפו עכשיו ל-YES, תיהנו ממחיר מיוחד וגם לא תשלמו דמי התקנה. כוכבית 2080, YES, כפוף לתנאי המבצע.